בוקר טוב, עוד מעט סוגרים בעזרת השם שנה להבזקי תורה. אני מקווה שלכם היה משמעותי כמו לי, התמקדות כזאת כל בוקר. אני רוצה לדבר היום על הבחינה, דיברנו פעם הקודמת, על הבחינה החמישית שהיא בעצם הראשונה, היא המקור להכל, היא קוצו של יוד. אז היום אני רוצה לדבר על הבחינה הרביעית שהיא בעצם האחרונה, אז חמישית מלמעלה עם סופרים. וזה קשור לכל הרביעיות בסריה. ואני חושב שהכי חשוב זה הבן הרביעי, שהוא הבן שאינו יודע לשאול. אם אתם תעיינו בכך, תראו שכל עניין ליל הסדר מכוון לבן הזה שאינו יודע לשאול. אנחנו רוצים לעורר את השאלה. אם יש שאלה, אז יש תשובה שלמה. נג' נג'. אנחנו רוצים לגרום לילד לשאול, אז אנחנו מסלקים את הקערה ומחזירים את הקערה ומחלקים אגוזים לילדים, הכל כדי ש... ודואגים שישנו טוב כדי שיהיה להם כוח בערב, הכל כדי שישאלו את השאלה, שישאלו את השאלה של מה נשתנה, ואז נוכל לספר להם שעבדים היינו לפרעה במצרים. אז שהם יגידו מה. מאוד חשוב לנו שילדים יגידו מה, שהדור השני יגיד מה, ועל ידי זה באמת נוצרת הקשירה, ההגדה הזו של, של כל הדורות ביחד, כמו שאמרתי, אבל גם באמת קשירה של כל הבחינות ביחד. בעצם אנחנו עושים שם שלם, השם אחד, השם נעשה אחד על ידי זה שהבחינה האחרונה שלו, שזה בעצם ההיא האחרונה, בחינת מלכות, כמו ש... כמובן נרמז בספרים, מתחברת למה שמעליה, ואז יש לנו פה גילוי של השם וישועה ממילא. אז אני חושב מדהים ככה לחשוב שאתם שיושבים ככה בעזרת השם, נשב עוד מעט בערב הזה ופשוט נעשה את כל ההשתדלויות כדי לגרום לשאלה. וכשהשאלה נשאלת, שהבן שאינו יודע לשאול שואל, אז בעצם העלינו אותו מדרגה, בעצם הפכנו אותו, חיברנו אותו עם התם, כשחושבים על זה. ועל ידי זה, כשאנחנו עושים כאלה דברים עצומים וגדולים, כל זה עומד מאחורי המצוות הנפלאות האלה של ליל הסדר. ועוד הרבה יותר מזה. יום טוב.